الو بابا ما نشمع اكل بسرعه انت نشمع مزعج صدقت يجي الزمان شاني اسا ברחוב, אבא ואני עומדים ליד שולחן מלא כלי נגינה למכירה. בינתיים אבא ואני ניגענו. זה בסדר, מותק שלי, אל תדאגי. הלו? הלו, נטע? נטע? הלו? האלמה והמוות, שוברט. אני כנראה ניגנתי מצוין, כי אבא חייך אליי. חייך ואמר לי, זהו זה, יותר לא צריך קוורטט. מהיום אנחנו דואט. הם באו. צרפתים משמאל, הגרמנים מימין. הם פנו לאבא. מאוד יפה. נראים בסדר, בלי אף צעקה. ביקשו ממנו כי יתלווה אליהם למשטרה. אבא הביא. הוא הניח את הכינור שלו על השולחן, פנה אליי, חיבק אותי, נשק אותי על הראש, הסתובב והלך איתם. כשהם עברו את הצומת, הם נעלמו. הראש שלי עמד להתפוצץ. אני רציתי להרוס את הכינור. רציתי להרוס את הכינור של אבא. אני לקחתי... לא, לא. לא, לא. לא. אני לא הורס את הכינור של אבא. מה יהיה? מה יהיה אם הוא יחזור וירצה לנגן? לא. כינור, אני לא הורס. Help!